זה יום מקסים. מה? זה מילי סרק. לא, אני גם גאה. הקהל באמת נהדר, וזה לילה, לא יום, וזה מקסים. אבל אתה הולך לאנשהו, אתה רוצה לדבר איתי על משהו? שתי מדליות. אתה יודע מה? למה? כי אנחנו טובים בלהחטיף מכות לאנשים. קודם כל זה מקסים. אנחנו היחידים שאוכלים את המדליות. זה מין הרגל כזה, אני לא יודע למה זה. אני גם לא הבנתי כאילו, את זה. מה, הוא בודק אם זה ארד אמיתי? זה זבל, זה לא שווה כלום. זה לא זהב, גם הזהב לא אמיתי. זה לא באמת פאונד זהב. אתה יודע, זה צבוע או משהו. אני נעלבתי אבל, כשמצרי לא רצה ללחוץ את היד של אורי ששון, זה היה מאוד מעליב, כי הרי לפני דקה אני חושב שהוא הם צודק. התלשו על המזרון, מחובקים, צמודים, נאנחים, פתאום הוא לא מכיר אותו. לא בדייט הראשון. מה זה היה? אני לא מסכים איתך, אני חושב שהמצרי צדק. אם מישהו בא, כן. הרגע יש הודעה פה כרגע בקשר, אני שומע איזו הודעה. לא משנה, אבל אם מישהו בא. אם מישהו בא, מחטיף לך מכות רצח, כן. ואחרי זה אומר, אהלן דני, מה, תלחץ לו את היד? מה פתאום? אתה מצדיק אותו. לא, בטח, הוא צודק המצרי, הוא קיבל מכות, והוא לא חייב ללחוץ את היד לזה שהרפיץ לו. אין בזה שום שמחה. קיבלתי את זה, אבל אין לנו רצים טובים, וזה מפתיע אותי, כי חשבתי שבכל זאת, בשביל עם נרדף, היית מצפה שנוכל לרוץ. נכון. מה הקטע הזה? למה? אנחנו לא רצים טוב. לא, יש לי חדשה טובה דרך אגב. מה? דווקא הרץ מרתון שלנו, במוקדמות, סיים במקום החמישי, שזה כבוד, אבל החדשות הפחות טובות זה שהוא התחיל לרוץ באולימפיאדת 2012. תקשיב, אנחנו עם הספר. בואו נפתח את זה. ואנחנו, כשמקבלים מדליות, אנחנו אוכלים אותם. אנחנו לא בנויים להגיע מנקודה אחת לעוד נקודה. אנחנו לא בזה, זה נחמד שאנחנו משתתפים. אני באמת חושב שזה יפה. אני מעריך את כל הריקודים האלה, כל השטות הזאת שהן מופיעות הפוך באופן כלל. לא, אתה מדבר על הילדות, שחייה צורנית. שחייה צורנית, שמופיעים הפוך, זה הרגליים למעלה, והראש מתחת למים. זאת אומרת, הקהל, או שהוא יהיה מתחת למים, או מה הולך שם? אתה יודע, יש להם עטבים על האף. אבל גם בזה השתתפנו, דרך אגב היינו לא רואים, בכלל היינו באמת יחסית סבירים, אבל כמו שאמרתי, באמת ריצה. האמת, כל הכבוד, סתם אני אומר.